כאשר מתחילה לה העונה הקרה, מתחילה במקביל גם עונת כאבי הגרון. כאבים אלה תופסים את כולנו לפחות פעם אחת בחורף. במרבית המקרים, כאבי הגרון נוצרים כאשר מתפתח באזור זיהום, ולאחר מכן גם דלקת. אותם כאבים מורגשים היטב בזמן שאנחנו בולים אוכל או שתייה. אם מתעלמים מהם, הם מתעצמים ונהיים בלתי נסבלים. ברפואה העממית יש מגוון של טיפולים שיכולים לעזור לנו עם כאבי הגרון. טיפולים אלה מתרכזים בשני דברים מרכזיים. עזרה לגוף במאבק נגד הגורם המזהם על ידי חיטוי מקומי, ושנית הקלה על הגודש והגירויים שנוצרים בגרון בזמן זיהום ודלקות. אז איך אפשר להקל על כאבי גרון? כדי לחטא את הגרון, אחת השיטות הטובות והיעילות ביותר היא שימוש בימי מלח. פשוט שמים בכוס מים פושרים, כפית, מלח שולחני רגיל, מערבבים היטב. במי המלח נשתמש בשביל לבצע שטיפה של חלל הפה על ידי גרגור שלהם. למרות הטעם המלוח והלא נעים, אני ממליצה לכם לגרגר לפחות 15 שניות רצופות כדי להבטיח שמי המלח מגיעים לכמה שיותר לאזור המודלק. על הפעולה הזאת חוזרים כמה פעמים ביום, ויצייע גם בהקלה על הכאבים. כדי להקל על הגודש בגרון ולהקל על הכאבים, דבש הוא תמיד הבחירה הראשונה שלי. הודות לתכונות האנטי-בקטריאליות שלו, הדבש עוזר לנו להילחם בגורמים המזהמים, ובמקביל, מקל על הכאב. את הדבש אנחנו יכולים לקחת כמו שהוא, פשוט עם כפית, ולמצוץ אותו לאט. או שאנחנו יכולים לשלב אותו ביחד עם חומרים טבעיים אחרים, וליהנות בנוסף מהתכונות הרפואיות שלהם. לדברי בדואים זקנים, דבש הולך מצוין עם כורכום טחון. על כל כפית דבש שמים כפית כורכום. מערבבים ולוקחים בין שתיים לארבע פעמים ביום. אם הטעם הזה חזק לכם מדי, פשוט שלבו את הדבש בכל חליטת צמחים או תה שאתם אוהבים. אפשר לטפל גם בעזרת פרופוליס, אנטיביוטיקה טבעית שבכינות לנו הדבורים. אפשר לקנות בחנות טבע. גם גרגרים וגם סוכריות עם תוספת פרופוליס, אותם אפשר למצוץ כל פעם שכואב לנו הגרון. לסיום, אם הכאבים ממשיכים, תעשו לעצמכם טובה ואל תחכו, פנו לטיפול רפואי בהקדם. העיקר שתהיו לבריים. לטיפים נוספים, ייכנסו לדף הפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv